אני שאול, אני מנהל את הפיתוח פה בסווים. מה שהייתי רוצה לדבר איתכם עליו ככה באופן זריז, זה דמו קטן של המוצר שלנו, שהוא ממש מגניב. אנחנו עובדים מ-Vue 3.3, ויש לנו גם 3 משרות פתוחות, full stack, שזה גם חלק גדול מזה זה בפרונט. וזהו, לא ארחיב, כי זה, לא ארחיב יותר מדי, כי זה meetup על Vue ולא על Swimm, אבל אשמח ככה לתשומת לבכם הקצרה. אז אוקיי. רק רגע. אוקיי. ניקח פה את הוויז'ואל סטודיו רגע למסך הגדול. אוקיי, אז מה בעצם אנחנו באים לפתור פה בסווים? אתם מכירים את זה שאתם נכנסים לקוד שאתם לא מכירים, ולוקח לכם יחסית הרבה זמן להבין מה קורה שם. מסתבר שדוקומנטציה טובה מורידה משמעותית את הזמן הזה, ואז באה השאלה ללמה אין דוקומנטציה טובה לכל קוד בייס שאתם ראיתם. אז אנחנו זיהינו שתי בעיות עיקריות. אחד זה שקשה לתחזק את הדוקומנטציה ולשמור עליה עדכנית לאורך זמן, כי אתם כותבים מסמך נורא יפה, עוברים כמה חודשים, הקוד משתנה, המסמך נשמר במקום. שתיים, גם אם יש מסמך מאוד טוב, קשה למצוא אותו. כלומר, בין אם זה, אנחנו לא רוצים את הטרחה הזאת לחפש, ובין אם זה כי אנחנו מחפשים ולא מוצאים, כלומר לא חיפשנו את המילים הנכונות או לא חשבים שהמסמך רלוונטי לפי הכותר. אז Swimm פותרת את שתי הבעיות האלה, את הנושא של העדכניות, איך אנחנו פותרים, אנחנו קודם כל מתלבשים על ה-CI, וכל פעם שאתם עושים שינוי בקוד שאולי שבר מסמך, אז אנחנו מעדכנים אוטומטית מה שאפשר, מה שיותר קשה להעדכן אנחנו מתריעים, ואז אנחנו קוראים לזה כזה continuous documentation שהוא הרבה יותר קליל, ולגבי החלק השני שלמצוא את המסמכים, בכל אזור בקוד שהתייחסתם אליו במסמך, אתם תראו סמל קטן של Swimm בתוך ה-IDE, גם ב-JetBrains, גם ב-VS Code, ובעצם הדוקומנטציה באה אליכם, שזה, אנחנו קוראים לזה Discoverability, זה שינוי מאוד מאוד משמעותי באיך שצורכים דוקומנטציה. לדמו הקטן אני אעשה Control Plus כמה פעמים כדי שזה יהיה גדול. אז רגע, אולי עוד אחד? זה מספיק טוב? עוד טיפה? וואו וואו וואו. טוב. אז ככה, זה בסדר? סבבה. אז בוא נגיד שאני נמצא פה ב-VS Code, יש לי 4 קבצי JavaScript שכתבתי, עכשיו אני בא וכותב עליהם איזשהו מסמך, יש פה את האקסטנשן של Swimm, אפילו לא רואים את הסמל שלו מרוב שאנחנו בזום אין, אבל הוא אמור להיות פה מתחת לחבר'ה האלה, אמור להיות יותר יפה במסך נורמלי. חסרה פה את המילה טו, אבל רגע. ככה זה נראה בגודל נורמלי, כאילו האדיטור והמסמך מבחינת הלאוט, רק שיהיה ברור שזה יפה. עכשיו בזום אין מאוד מאוד מוגזם. אז ככה. אז בעצם יש לנו פה עורך מרקדאון, שיש עליו תוספות של דברים שהם פרופרייטרי שלנו, למשל, מה שאתם רואים כאן, זה קוד סניפט, שהוא ממש חלק מהקוד, ואם נגיד אני אשנה את הכל, אז ה-CI יבוא ויצעק עליי שכאילו אני צריך גם להתקן את המסמך, או יתקן את זה אוטומטית אם אפשר. שימו לב, נגיד במקרה הזה, רשמתי על הקובץ Cookies Storage Manager.js, זה אמור להיות איזשהו קובץ שעוטף Browser Storage באמצעות Cookies, וכרגע סימנתי רק שורה אחת מהקובץ, שזה בעצם השורה הראשונה, שרק מגדירה את הפונקציה. עכשיו אם אני לוחץ על הסניפט, זה ממש לוקח אותי לאזור בקוד, הנה הדגל הזה שדיברנו עליו קודם, כאילו תחשבו שאתם טיילים בקוד, אתם רוצים לדעת מה נגיד המודול הזה עושה, המודול הזה עושה, האזור הזה עושה בקוד, אתם לוחצים על הדגל, אתם לוחצים רידוק, זה מעביר אתכם ישר למסמך, לאזור בו מתייחסים לקוד הזה, וככה בעצם יש כאילו tight coupling בין המסמך לבין הקוד. עכשיו, בוא נניח, ועברו כמה חודשים, ומישהו עכשיו שינה את הקוד הזה, נגיד המסמך הזה, והקוד הזה כתבתי אותם היום, עברה חצי שנה, אני עכשיו בא לכאן, ונגיד, הכי פשוט, מוחק את השורה הזאת, חוזר רגע למסמך, אז Swimm מזהה את זה אוטומטית, הוא אומר, יש פה outdated snippet, snippet בעצם שצריך או לבחור אחד אחר במקומו, או להסיר אותו, כי בעצם הוא לא קיים יותר. אז זה כאילו מקרה קצת יותר קשה,
עכשיו נלך נגיד למקרה יותר קל, פה למטה יש לי את ה-example.js, יש פה סניפט עם כמה שורות, אני אלך רגע לאזור הזה בקוד, ואני אוסיף פה איזשהו console.log, נכתוב פה נגיד welcome, ואני אשנה במקום את המילה swim, אני ארשום נגיד swim documentation, אני אשמור, אני חוזר למסמך, רק רגע, אוקיי, עכשיו זה החלק המגניב, שימו לב, מה שעשיתי פה בחינת שינויים, קצת קשה עם המסך הענק, עם הזום המאוד מוגזם פה, אבל הוספתי שורה של קונסולוג, ושיניתי את השורה שהייתה כבר, והוספתי לה את המילה documentation. מה שסווים אומר, שהסניפט המקורי שהיה במסמך הוא outdated, הסניפט החדש שבעצם סווים מציע לעדכן אליו, הוא auto-synced, והוא בעצם אומר לי רק תאשר שזה, שלא היה פה איזשהו שינוי מהותי בדוקימנטציה, ואני יכול להתקן את המסמך בהתאם. אני אומר accept, ויש לי up-to-date snippet. עכשיו, את התהליך הזה יכולים לעשות באופן אוטומטי לגמרי, ב-CI, באמצעות GitHub, או GitLab-up, או כל Git provider אחר שיש לכם, ולזה אנחנו קוראים auto-sync, בעצם לזה שאנחנו מסנכנים אוטומטית, ולזה שאנחנו עושים accept אוטומטי, אנחנו קוראים לזה auto-auto-sync. זה קצת... כאילו, זה שמצחיק. זהו, זה בגדול הדמו, הבטחתי שזה יהיה קצר. באמת, כשנכנסים פה למקרים קצת יותר מעניינים של עוד extensionים של markdown שיש לנו, למשל, אתם יכולים לייצר גם דיאגרמה מאוד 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 יפה במרקדאון, שזה, וגם היא מסתנכנת אוטומטית עם רכיבים בקוד שאתם יכולים להזיז מקום למקום, והדוקומנטציה רצה איתכם. רק עוד מילה על המשרות, אז יש לנו שלושה צוותים, בכל צוות יש לנו משרה פתוחה כרגע, כולם פול סטאק, גם פרונט, גם בק-אנד, וזהו, תהנו מהמיטאפ, תודה רבה לכולם.